לומדים צבעים עם ורדינון. שלום ילדים, זה אני ורדינון. בקשת הצבעים יש כל כך הרבה צבעים, צבעים יפים ומיוחדים. בכל פעם אני אכיר לכם צבע חדש. רוצים לגלות איזה צבע נבחר היום? שחור, זה מר צבע. כל כך נעים לפגוש אותך מר צבע. ורדינון, קרא לי מר צבע שחור. בסדר. שחור, שחור, שחור. ורדינון, רוצה לשחק איתי משחק? משחק? מר צבע, בטח שאני רוצה לשחק משחק. אבל איזה משחק? אני אשאל אותך שאלה, ואתה תענה לי את התשובה. תקשיב מר צבע, זה נשמע משחק כל כך כיף. בוא נתחיל. ורדינון, אתה מוכן? מוכן ומזומן. מצוין. תחשוב טוב ותאמר לי, מה אתה מכיר בצבע שחור? רק רגע. תחשוב טוב, ורדינון. בצבע שחור. רגע, מר צבע, זה קלי קלות. אני יודע, רק רגע. אני ממתין. אני יודע... ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. הוא כל הזמן קורא לי ורדיצנון, ואני מסביר לו שקוראים לי ורדינון, אוף, ולא ורדיצנון. מר צבע, חכה רגע, אני כבר חוזר. טוב, אני אמתין. ורדיצנון! ורדיצנון! אוף! זה מצחיק. אופי. כל כך חשוך כאן, שמישהו ידליק את האור. זה החדר השחור, ורדיצנון. די חבובי, מספיק כבר. אמרתי לך, קוראים לי ורדינון, ולא ורדיצנון. טוב, בסוודר, ורדינון. בכלל לא מצחיק. מה? טוב, חבובי, תקשיב, כל כך חשוך כאן, הכל בצבע שחור. ורדינון, אמרתי לך, זה החדר השחור. הנה הכביש בצבע שחור. מה? הכביש? הכביש שחור? וגם נמלה. ונמלה בצבע שחור? ורדינון, אז בוא נשחק במשחק מחבואים. בחושך. טוב, חבובי, אני לא יודע. הכל כאן שחור וקצת מפחיד ו... אני חייב לחזור. אני בדיוק משחק משחק. מה? משחק. עם מר צבע. מר צבע, כבר עדיף שתלך לטייל בטבע. אוף, לא, חבובי. זה משחק ממש כיף. אני צריך לנחש כמה שיותר דברים בצבע שחור. כאן בחדר יש הרבה דברים בצבע שחור. אבל כל כך חשוך כאן. אני לא רואה כאן כלום. ורדינון, תסתכל. טוב, חבובי, אני חייב לחזור אליו. ביי. ורדיצנון. קוראים לי ורדינון, תפסיק כבר. טוב, בסדר. ורדינון, ורדיצנון. טוב, ורדינון. אוקיי, חזרתי. אז תגיד, ורדינון, מה אתה מכיר בצבע שחור? בצבע שחור... הלילה. הלילה הוא בצבע שחור. כל הכבוד. ובחושך, בחדר של חבובי, אני פגשתי עכביש. וגם העכביש היה בצבע שחור. והייתה שם גם נמלה. וגם הנמלה הייתה בצבע שחור.
מה עוד? רגע, רגע, מר צבע. אני יודע! הכובע של אבא שלי הוא בצבע שחור! ועכשיו תורכם ילדים, מה אתם מכירים בצבע שחור? זה יכול להיות פריט בבית או סתם משהו שאתם אוהבים. אתם חושבים? כל הכבוד, זה באמת בצבע שחור. בסדר ורדינון, אני חייב ללכת. ביי ביי. ביי ביי מר צבע, מר צבע שחור. ביי ביי. חברים, היום הכרנו את הצבע השחור. חברים שלי, גם אתם הייתם אלופים. ובפעם הבאה כשניפגש, אני אכיר לכם צבע חדש. ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. ורדיצנון! אוי, חבובי! אמרתי לך, קוראים לי ורדינון! חברים שלי, אני רוצה להכיר לכם ספר חדש. הבית הצבעוני של ורדינון. ספר חדש ומיוחד שמלמד גם צבעים וגם מספרים. אז אם אתם רוצים לקנות את הספר הבית הצבעוני של ורדינון, בקשו מההורים לשלוח הודעה לכתובת שמופיעה למטה. ביי חברים! השם שלי הוא ורדינון.